20. תקשיבו, אני אוכלת כאן קורנפלקס. אגב, זה קורנפלקס שקניתי בקופסה, כאילו. ותקשיבו, לא הבנתי מה שונה בדבר הזה. נשמע לכם. תקשיבו, הדבר הקטן הזה יכול להיות כל כך טעים. זה באמת יכול להיות כל כך טעים, אין לי כוח. אין, כל כך טעים. וביי. תקשיבו, הדבר הזה. זהו, אין לי כוח, אני לא יכולה כלום יותר מזה. אין לי כוח. דבר הכי טעים. טוב. טוב, מי זה כפית? מה זה? אוקיי, החלב עושה את הקסם. אוקיי. זה 10 מתוך 10. לא, 10 מתוך 10. 11 מתוך 10. ביי! אבל לא ביי. בואו נדרג את זה כמו שאמרתי. אוקיי. אז ביי. תקשיבו, אני הייתי אצלכם. מה? צריכה לסיים את מה שיש בגמת לעונה כתבה לב. אני יודעת. תקשיבו, אני צריכה לעשות שיעורי בית. סיימת את זה? אז אוקיי, המונימי. אוקיי. אמא, איפה אני יכולה להשין משהו? אני יכולה להשין את הטלפון איפשהו? אגב, זאת טיפשי. זה גם.